החברתי הראשון. הכוח חוזר לאנשים. אז היי לכולם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, תזונה יצירתית עם גלי הנדל. עדי, אני מעלה גם אותך. היי עדי. היי. אז לפני שאנחנו נציג את עדי ונכיר את עדי, תראי איזה חולצה לבשתי חולצה שקוראים לה Take Action, שזה בול. אני רואה קצת מה זה לא משנה, אז טישרט שכתוב Take Action, שזה בדיוק על מה שנדבר היום. תכף אני אציג את עדי, אז ברוכים הבאים לתוכנית שלי, תזונה יצירתית עם גלי הנדל, בימי חמישי בשעה 4, התוכנית שבה אנחנו מדברים על מזון, בריאות ומה שביניהם, ומי שמכיר אותי יודע שמזון זה הכל. זה הכל והכל, מה שאנחנו אוכלים, מה שאנחנו חושבים, מה שאנחנו מרגישים, ועדיף שזה יהיה מסונכרן. רוצה כמו בכל תוכנית להודות לצוותי הרפואה והרופאים ואנשי הבריאות והטיפול ממקצועות הפסיכולוגיה והעובדות סוציאלית ועובדים סוציאליים ואנשים מתחום הרפואה והבריאות שעושים את העבודה שלהם נאמנה כל השנה, לא רק בתקופת קורונה, כל השנה. ואני מאוד מקווה שהמשבר הנוכחי יגרום בעצם לציבור להבין שאלה, ביחד עם אנשי החינוך, אלה האנשים שצריכים להרוויח הכי הרבה במדינת ישראל, כי בלעדיהם אין כלכלה ואין הייטק ואין שום דבר אחר. אז אני באמת באמת מחזקת ככה, גם את המאבק של המתמחים על שעות העבודה, וגם באופן כללי, ורוצה שתדעו שהאנשים האלה עושים את העבודה שלהם נאמנה עבורכם 24/7, קורונה, לא קורונה, אז תודה לכם. תודה לכל מי שמטפל בנו. היום אנחנו מארחות ומארחים את עדי מאור סיסו, שהיא מאמנת לאפקטיביות, ועדי מאמנת נשים בעיקר, בעצם להיות הגרסה הכי אפקטיבית וככה, בוא נגיד, אנרגטית שלהם. אמרתי את זה נכון? איך את... כן, כן. אוקיי. האמת שמעתי בהרבה גרסאות, אבל זה לחלוטין עניין של אנרגיה, אפרופו הנושא שלנו היום. אז זה באמת המהות של תזונה, אנרגיה, גם האנרגיה שהיא נותנת, גם האנרגיה שהיא מייצרת, כי הכל אנרגיה. אז לפני שנדבר עם עדי, אני רוצה לשאול אתכם, הצפות, השאלות, את השאלה, מה בעצם, בואו תספרו לנו קצת על ההרגלים שלכם, גם על אלה שהם טובים ואתם נורא גאים בהם, ורוצים לשתף הרגלים שאימצתם לאחרונה בתקופת הקורונה, אם זה קשור לבחירות מזון, אם זה קשור לאורח חיים, אם זה קשור כמובן לפעילות גופנית או לשינויים מחשבתיים. ומי שיש לה אומץ, היא יכולה גם לשתף אותנו בהרגלים הלא טובים שלה, דברים שהיא הייתה רוצה לשחרר, להיפטר, דברים שבקורונה פתאום שהיינו בבית והכל היה באמת נורא נורא מיוחד ואינטנסיבי ומתוח, ואנחנו עדיין באיזשהו אופן גם די שם. הייתה מעוניינת לשחרר, הייתה מעוניינת להחליף, הייתה מעוניינת לוותר עליו, שזה קשור גם לדפוסים שלנו ולאנרגיה שלנו. אז בואו תשתפו אותנו קצת, איזה הרגלים טובים יצא לכם ככה להתחדש איתם בתקופת הקורונה, ועל מה הייתם רוצים לוותר. אם אין לכם בתקופת הקורונה, יכולים גם מתקופות אחרות, והיום אנחנו נדבר עם עדי על הרגלי בריאות ותזונה, ואיך בעצם יוצרים כאלה, למה לי בכלל? למה לי לעשות דבר כזה אם אין לי חתונה באופק? ובעיקר איך משאירים. אני חושבת שהקושי העיקרי של אנשים זה לא להתלהב על האתגר פלנק או מה שזה לא יהיה 30 יום או 14, אלא להשאיר את הדבר הזה. אבל לפני שנעשה את כל זה, אני רוצה שאנחנו נשמע שיר, ואת השיר הזה אנחנו נשמע לכבוד יום ההולדת ה-70 של סטיבי וונדר, אחד הפרפורמרים, אולי עם הכי הרבה אנרגיה, שחושבים על זה. והשיר הזה הוא אחד השירים האהובים עליי בכלל, נקרא מאסטר בלאסטר. אז הנה הוא. של בוב מארי, אם לא יודעת. אז תודה שהייתם איתנו וברמנו ככה את האנרגיות במאסטר בלאסטר ושירים טובים, והיום אנחנו מדברים עם עדי מאור סיסו, שהיא מאמנת לאפקטיביות, על הרגלים. הרי מה שווה כל הידע, ומה שווה כל ההבנה, וכל הצריכים, אם אני לא מיישמת, ואם אני מיישמת, אבל בעצם זה לא נשאר. זה משהו שאני עושה לכמה ימים או כמה שבועות,
ומניסיוני בתחום התזונה, ובטח בתחום ירידה במשקל, אנשים עובדים בפולסים, אנשים יש להם, זה חתונה, הקיץ, הקורונה, מחלה אקוטית, או איזשהו מצב בריאותי שמכריח אותם לעבור טרנספורמציה בעצם, לפחות בגישה שלי, ואז בום, נותנים בראש, ובדרך כלל עושים איזשהו פוש נורא רציני, וכמו בריצה, לפעמים מתעייפים. אז עדי, בואי תספרי לנו ככה, למה בכלל כדאי לנו לאמץ הרגלים חדשים, נכון? זה לא כאילו, לא יודעת, אני כאילו אמרתי, בוא נדבר על הרגלים, ואז אמרתי, אולי נדבר על למה? נכון. כן, למה לא נדבר? כאילו לא רק איך וזה, וכל ה-14 יום או 21 יום, או תעשו את זה. בוא נדבר על למה? למה לי בכלל לאמץ משהו חדש בעצם, אם אין לי את החתונה או את המחלה? נכון, ולכן אני חושבת שאולי אפילו הייתי מאתגרת את המאזינים שלנו בשאלה קצת אחרת, כי אף אחד לא אוהב שינוי. נכון? כלומר, אם אני אגיד לך, טוב, תקשיבי, את צריכה לשנות הרגלים, כי זה, לא יודעת מה, בואי נשנה אותם. אף אחד לא אוהב שינוי. שינוי זה דבר שהוא מפחיד, שהוא מלחיץ, שזה חוסר ודאות. גם כשאנחנו כבר בוחרים להיכנס לאיזשהו תהליך, זה לא כזה שושנים, נכון? כאילו, זה לא כיף בהתחלה, זה דורש מאמץ. יש קריקטורה נורא נורא חמודה, שרואים ככה קבוצה, ואומרים, מי רוצה שינוי? כולם מרימים את הידיים, ואז אומרים, מי רוצה להשתנות? אף אחד לא מרים את הידיים. אז כולם רוצים שינוי בלי להשתנות. נכון. ואז אני מנסה לגשת לזה מכיוון קצת אחר, ואולי לשאול רגע את עצמי, איך אני רוצה להרגיש? או איך אני רוצה לקום בבוקר? או מה אני רוצה לעשות ביום שלי? או איך אני רוצה בכלל שהיום שלי ייראה? אני אפילו לא אומרת החיים, אני אומרת היום, איך אני רוצה שהיום ייראה? ואני יכולה להגיד שהשאלות האלה, זה מה שהכניס אותי לתהליך שינוי של אורח חיים בריא באופן כללי בשנים האחרונות. אז בואי תני לנו דוגמה, באמת, מה ככה הביא אותך? כאילו, ידעת את כל הדברים גם לפני, אני בטוחה, כן, בחורה אינטליגנטית, לא היית צריכה שאף אחד יגיד לך שירקות זה ככה, וזה זה ככה, ופעילות גופנית, וכל הדברים האלה. בואו. גם אנחנו גדלים על זה, נכון? היום איילה חזרה, היא בכיתה א', חזרה וסיפרה לי על ירקות ופירות, כאילו שהם זהו, אז אני אומרת, מה בעצם היה ככה, נגיד אצלך, בוא נדבר כדוגמה, בסדר? מה בעצם כן גרם לך לקחת את כל הידע הזה שאת יודעת, ולהגיד, אוקיי, עכשיו אני עומדת לעשות עם זה משהו. כן. אני חושבת שזה היה, זה כמובן כמו מתפרס, זה לא בניגוד לאירוע, נגיד כמו מחלה, או דברים שתיארת קודם, שזה כאילו קאט כזה, נכון? אז אצלי זה היה משהו שחלחל כזה, שבאיזשהו שלב אמרתי, טוב, אני לא יכולה להמשיך, זה כמו רעש רקע כזה, שאני הולכת איתו. ובמקרה שלי זה היה כמו, הרגשתי מעורפלת, הרגשתי שאני לא חדה מספיק. שאני יודעת שאני יכולה להיות יותר חדה, אני מכירה את עצמי בימים שהם יותר כאלה חיוניים, ורוב הזמן לא הייתי ככה. ובעצם לא אפקטיבית. זה בא ביחד, כן, זה כאילו היה קשור. יש לנו ממש מושג לזה, יש ככה באמת עוד יותר חזק בתחום של מחלות, ובטח בבלוטת התריס, זה נקרא brain fog. זה אומר שאני מסתובבת עם פילטר, סוג של פילטר על המוח שלי, הזיכרון שלי לא מדהים, ואני מתחילה משימה ועוברת למשהו אחר, ואולי עושה משהו אבל מתעייפת, או פתאום בא לי משהו מתוק, או קפה, או... אז באמת יש לזה ממש מושג מקצועי, זה נקרא brain fog, והוא ממש מושפע מהמזונות שאנחנו אוכלים, וכמובן משפיע על האנרגיה שלנו. וללא ספק הרגשתי ככה תקופה ארוכה. עכשיו, מה שקרה זה שככל שנכנסתי לעשייה הנוכחית שלי והרצון שלי יותר להשפיע ולהיות משמעותית ולעשות דברים ולהתקדם, הרגשתי שזה אשכרה תוקע אותי. כלומר, אני לא יכולה להתנהל בטירוף של היום שלנו ולא להיות חדה, ולהתנהל כאילו כל הזמן בצורה מעורפלת כזאת, שאני יודעת שאני רוצה דברים, אבל שנייה רגע, איפה זה? האחיזה שלי ביום נעלמה לי כל כך מהר. אז אם אנחנו מסתכלים, אנחנו בעצם אומרים שהייתה מוטיבציה פנימית לגדול ולהשפיע על יותר אנשים, והקושי העיקרי היה שמשהו שם עוצר את היכולות שלי מלהתממש בפוטנציאל הגבוה או המקסימלי שלהם. אז אם אנחנו מעבירים את זה לנשים, זהו, בדיוק, למישהי אחרת, נגיד מה היית שואלת אותה? איך את רוצה להרגיש בבוקר, כלומר, אנרגטית, או את יודעת, זה צריך להיות לדעתי יותר נחמד מנעים בג'ינס שלי, כאילו זה מחזיק... נכון. למשל, זה יכול, אני שומעת אצל הלקוחות שלי, למשל, דברים כמו, אני רוצה שתהיה לי סבלנות, רגע, אני רוצה לראות שומעת אותי כמו שצריך. כן, שומעת. סבלנות, אני מתארת לעצמי לילדים. לילדים, כן.
הסבלנות לילדים, או שיהיה לי כוח בערב לבן זוג, או שאני רוצה שיהיה לי כוח לעשות ספורט, כל מיני דברים שהם רצונות קטנים, רצונות אישיים לכל מיני דברים. אז את בעצם מציעה שנשאל את עצמנו איך אנחנו רוצות להרגיש, זה בעצם מה שאת מציעה, נכון? כן, איזה רגשות... איך אני רוצה להרגיש, ואיך אני רוצה שהיום שלי ייראה. אני ביום שלי. אוקיי, ואיך אני עונה על שאלה כזאת? זה יכולה להיות שאלה מאוד גדולה למי שעוד ככה פחות מיומנת בזה. איך אני רוצה שהיום שלי ייראה? תני לי דוגמה. כלומר, זה לפעמים באמת, אני מכירה את זה מתחומים אחרים, אבל זו שאלה גדולה, כאילו, מה את רוצה? כאילו, באמת. נכון, את צודקת, זו שאלה ממש טובה, זה תלוי באמת בכמה אני בתוך ההתפתחות הזאת שלי. אז לפעמים זה, אני אוהבת למדוד את זה ברמות אנרגיה. כשאני מדברת על רמת האנרגיה שלך במהלך היום, אנשים בדרך כלל ידעו להגיד לי. נכון. מתי האנרגיה נופלת, או האם את מרגישה שאת בפיקים של אנרגיה, או אם את מתרסקת בערב, או האם את מרגישה שאין לך אנרגיה או סבלנות לדברים שאת רוצה. אז זה המקומות שהייתי בודקת. ואז כל אחת עם מה שמתחבר לה, כי יש כאלה שבאמת זה יהיה יותר מול הילדים, ויש כאלה שזה יהיה יותר מול עצמה והדברים שהיא רוצה לעשות. אז אלה המקומות שלפי מעין מדד האנרגיה. אנרגיה וסבלנות זה מדדים טובים. נכון, וגם אנחנו עובדים הרבה עם נושא של אנרגיה, זה מאוד קל גם לראות את זה במזון, הרבה פעמים את שואלת, אוקיי, אז מתי יש לך נפילות אנרגיה? ואנשים תמיד יגידו 11, 2, 3, ואנחנו נעבוד גם עם המזון כדי לסנכרן את כל היום באנרגיה פחות או יותר רציבה, אלא אם כן כמובן יש בעיות אדרנל ובלוטה ומחלות ודברים שאנחנו צריכים לטפל. אוקיי, אז נניח שאישה החליטה שהיא אומרת לעצמי, את יודעת מה עדי? אחרי השידור הזה אני מבינה שרמות האנרגיה שלי לא יציבות. מספיק שאני לא סבלנית, ווואלה, לא טוב לי עם זה, לא טוב לי שאני באה הביתה ונותנת 10% לילדים, אבל 10% שהם בררה. 10% שהם לא הבסט שלי. את הבסט שלי כבר נתתי בכל היום, ועכשיו מה שנשאר לי אני מביאה ככה לצלחת. אז היא אומרת, אוקיי, הבנתי, אני שם. איך, מה עכשיו? מה אני עושה עם זה? את שואלת בהקשר של תזונה ספציפית? לא, אני שואלת אישה שמרגישה לא אנרגטית. בתזונה, אני חושבת שאני יכולה לעזור, אבל אני אומרת, אישה שמה אומרת, נכון, את יודעת מה? עכשיו שאת אומרת, אני מרגישה לא סבלנית, אני מרגישה עצבנית בסוף הערב, אני מרגישה שבסוף הערב רק שלא יבקשו ממני שום דבר. אני מרגישה שרמות האנרגיה שלי בשתיים, אני בעצם מ-2 עד 5, אני ככה... אני קוראת לזה מחקר חתולים, שזה כאילו אני גולשת באינטרנט במחקר נורא חשוב, אבל אני עושה כאילו אני עובדת כדי שימשיכו, הכל ייראה כרגיל. אוקיי, אז וואלה, נכון, אני ארצה לשנות את זה. מה עכשיו? מה אני עושה? אז באמת מה שאת תיארת עכשיו זה שלב מודעות. כלומר, נכון. יכול להיות שגם אין אותו בהתחלה. ולכן השלב הראשון יהיה כמו תצפיות. כאילו אנחנו רוצות לעשות רגע תצפית על היום, לבדוק בכלל מה קורה, כי לפעמים יש לי, זה מה שהיה לי איזה שבריר מחשבה, אבל לא שמתי לב באמת לעצמי לאורך היום. אז אם כן, מעולה, ואם לא, אז כן הייתי רוצה רגע לתעד את היומיום שלי ולהבין איפה באמת יש לי נפילות, מה קורה, איך אני קמה בבוקר, מתי אני כזה מתרסקת בלילה, השנייה שאני אבין מה קורה. אנחנו עושים את זה הרבה עם מזון, אז איך את עושה את זה ללא מזון? איך את כותבת רמות אנרגיה מ-1 עד 10? אני יודעת, אנחנו מדריכים אנשים ככה, אוקיי, תכתוב מה אכלת, תתעד, ואחר כך תרשום לי איך הרגשת אחרי ואיך הרגשת שעתיים אחרי. אז משהו בסגנון הזה? כן. לפעמים אני משתמשת רק ברמת אנרגיה, פשוט ברמת האנרגיה מ-1 עד 10. בלי קשר לאוכל או אוכל, בכמה תחנות לאורך היום. זאת אומרת, אני צריכה איזה פרמטר לבדוק את זה, איזה סקאלה. זה מאוד עוזר. יש נשים שאני יותר אומרת להם כמו רק לעשות תיעוד, אפילו לא קשור לרמת האנרגיה, כי הן בכלל לא מודעות למה הן עושות. אז מה הם יכתבו שם? אז הן רושמות ממש זמנים כזה, ומה הן עושות בכל זמן. למשל, 2, מה ירשמו? עובדת? ככה? זה יהיה משהו... זה יכול להיות אם היא בעבודה, אבל טלפון, מייל, 20 דקות בפייסבוק, עניתי לטלפון, חזרתי הביתה, יש לי חצי שעה נסיעה, כאילו, לפעמים אין מודעות בכלל עד הסוף לאיך, ממה מורכב היום שלי, ומאיפה דולפת האנרגיה. ואז אני רואה שככה, אני רואה ככה מהתכנים שאת מעלה, שהרבה נשים, בין אם הן עצמאיות או שכירות, מרגישות שהיום מתבזבז, זאת אומרת, והן לא יודעות אפילו על מה. נכון, אז כאילו השלב הניטור הזה, הוא שלב חשוב, כי לפעמים עצם זה שאני רק מסתכלת על, כמו מהצד, על היום שלי, פתאום אני קולטת, עברה שעה,
והייתי שעה בפייסבוק, ואלוהים, יכלתי פשוט ללכת לנוח אולי, או לא יודעת, או לעשות משהו אחר. אחלה. אז אנחנו מדברים על הרמה הראשונה, שהיא רמה של רצון. זאת אומרת, קודם כל אני אומרת, אוקיי, מה שאני רואה מבחינת סבלנות, מבחינת אנרגיה, אני לא אוהבת. והרמה השנייה היא התבוננות. נכון. כי בלי התשתית הזאת, את יודעת, כאילו, יהיה רצון עוד מחרתיים, אבל כאילו זה לא צעד בכיוון, אנחנו צריכות לעשות צעד בכיוון. אחלה, אוקיי. אז עשינו את השלב הזה, ועכשיו יש לנו איזה מין דאטה כזה, בדיוק כמו עם תיעוד אוכל, שהרבה אנשים מאוד לא אוהבים לעשות את זה, אני גם מבינה למה, מי רוצה להתבונן על מה שהוא אוכל, זה לא מאוד זה, אז אני תמיד אומרת לאנשים, גם עוד טיפ שיכול גם אולי לעזור כאן, זה בסיס נתונים ללא שיפוטיות. זה לא הופך אותך לטובה או רעה, זה מה שאכלת, זה הכל. זה לא טוב וזה לא רע, ואת לא בסדר או לא בסדר, זה פשוט מה שאכלת, כמו, באמת, כמו מחשב, כמו נתונים. ואז כשאני מנתקת את עצמי רגשית מהמחשבות, זה כן נכון, זה, וואו, הייתי שעה בפייסבוק, איזה בזבזנית זמן אני. לא, פשוט הייתי שעה בפייסבוק, זאת עובדה. אז גם קל לי יותר להתנתק רגשית, וגם קל לי יותר לעבוד עם זה. אז בעצם, אני יכולה להגיד שתיעדתי את מה שאני יכולה 3 שנים ברצף, זה קצת אובססיבי. עם זאת, זה כאילו, זה היה ממש, אני למדתי כל כך הרבה מזה, ממש. אז לא צריך 3 שנים, כן, בואו, אפשר הרבה פחות, אבל אפילו יום כזה, אפילו יום כמו שעדי מציעה, בין אם זה לתעד את האוכל ואז את הרמות אנרגיה, כי זה נורא קל לאנשים להבין דרך אוכל דברים, או באמת לדרך התיעוד, זאת אומרת, מה עשיתי? פעולות, דרך פעולות. כן. פייסבוק, טלפון, נסעתי, ילדים, בדיוק, הכנתי את הילדים וכו' וכו'. אוקיי, ואז יש לי מין כזה דאטאבייס כזה, ואז מה אני עושה איתו? כן, איך אני מסתכלת עליו, איך אני יודעת לעבוד איתו? שאני, את יודעת, האדם שכתב את זה, לא איש מקצוע שבא מבחוץ, וכולו אובייקטיבי, ויכול ככה להסתכל בלי הרגש. כן. אז לפעמים זה יכול להציב מאוד, מה שאני רואה שם. ועדיין מה שאני רואה שקורה במצבים האלה, זה כמו 2 נתיבים. נתיב אחד הוא נתיב אוטומטי. כלומר, לפעמים עצם זה שקלטתי כמה אני על הטלפון, או כמה משהו שואב ממני אנרגיה, זה כשלעצמו כמו גורם לי להתרחק מזה או להפסיק. כמעט בלי מאמץ. כי כאילו ידעתי שזה שם, ועכשיו זה השתקף לי שזה שם, יאללה, כאילו זה כמעט בלי מאמץ. היה לך משהו כזה במזון, שעשית שינויים שקשורים לאורח חיים? שפתאום ראית משהו במזון או בספורט שאמרת, וואו, לא שמתי לב שזה קורה כל ערב. יכולה לתת דוגמה ממני, שגיליתי שבקורונה כל יום אכלתי שוקולד. עכשיו, אני לא ממש אוהבת שוקולד, זה עושה לי גם מלא פצעים בפנים. אבל וואלה, כל יום אכלתי שוקולד. אז עכשיו שהתחלתי תוכנית חוזרים לאכילה טובה עם קבוצה, אמרתי, יאללה, נזרום איתם, נוריד את השוקולד. 4 ימים רציתי להרוג מישהו. אני גם לא כל כך אוהבת שוקולד, זה כל מה שמשעשע כאן. אז 4 ימים רציתי להרוג מישהו, ואחר כך, וכל הזמן פשוט אמרתי, אוקיי, זה יעבור, זה יחלוף. ואתמול, או היום, הגיע מין שקט כזה. אז זה למשל הרגל רע שפיתחתי אותו בקורונה. היה לי את זה עם לחם. עם לחם ונפיחות בבטן, כאילו אני די חשבתי שאני אמורה להיראות בחודש שלישי כל הזמן, וזה כנראה לא האמת, כי ברגע שבאמת התנקטתי מלחם, אבל כמו שצריך, זה לא, עדיין היום אני אוכלת פחמימות וזה, אבל אני פעם חייתי על סנדוויצ'ים, כאילו זה היה כמו מזון עיקרי אצלי. אנחנו קוראים לזה עריצות הפרוסה, זה כאילו הפרוסה הולכת איתך ככה לכל מקום, וכל הזמן אומרת, תאכלי אותי, אני קלה, אני זמינה, אני כאן, תאכלי אותי. כן, אז זה היה נורא. אז כאילו רק אחרי שזה באמת יצא לי מהסיסטם, כאילו הבנתי, וואו, זה היה כאילו... וזה משהו שראית בתיעוד שלך? זה משהו שפתאום התחבר לך כשעשית תיעוד? כן, כי האמת גם, גם אם לא הייתי עושה תיעוד, הייתי מרגישה את זה. כי זה, את יודעת, זה כל כך פיזי, אני כל כך רגישה גם, לא יודעת איך נשים אחרות, אני עם הבטן שלי, כאילו זה... סליחה, את מדברת פה עם הבן אדם שחושב שגלוטן צריך להיות מחוץ לחוק, אבל בסדר, את בחברה טובה, אבל הכוונה שזה משהו שפתאום הפתיע אותך, או זה משהו שפתאום היה... כן, זה הפתיע אותי, כן. זאת אומרת, לא תיארתי לעצמי שעד כדי כך זה יהיה משמעותי. אוקיי, ואת חווית גם איזשהו, חוץ מהנושא של נפיחות, פתאום ראית איזה שינוי ברמה האנרגטית, פתאום היית יותר מרוכזת, יותר מפוקסת, משהו שם השתנה? אני חושבת יותר כלילה, שזה גם אנרגטית. כאילו, משהו בי היה יותר כליל, פחות הכבדות הזאת שהסתובבתי איתה כל הזמן. אוקיי, אז בואי תספרי לנו באמת מה אני עושה עם בסיס נתונים הזה, שעשיתי,
אוקיי? בין אם זה במזון, ואחר כך נשמע עוד שיר, ואז נדבר על קצת באמת תכלס, כי הבנו שיש לנו בעצם את הרמה הראשונה, שבה אנחנו אומרים, אוקיי, הבנתי פחות או יותר, מה הדברים שאני לא מרוצה מהם, איזה תחוש, נגיד יש לי תחושה של כבדות, או יש לי תחושה שאני ככה לא בתפקוד הגבוה שלי, או שאני עצבנית או עייפה, הבנתי את זה, עכשיו עשיתי לי בסיס נתונים, עכשיו אני יושבת מול הדף הזה עם כל הטקסט שיש בו, אם קופץ לי משהו, שוב, זה קורה להרבה אנשים, יאללה, אני זורמת איתו, זאת אומרת, מפסיקה משהו, מתחילה משהו, יותר מים, פחות טלפון, כל מיני כאלה זה עשוי לקרות, והשלב הראשון שאני ממליצה תמיד להתחיל איתו, זה הבוקר. זה המקום שיחסית הכי קל לאנשים ליישם, אפשר להתחיל בצעדים קטנטנים, וההשפעה של זה היא אדירה. לא סתם אומרים שאיך שאנחנו מתחילים את הבוקר, זה ככה יהיה כל היום. אוקיי, אז תני לנו דוגמה ככה בנושא של, את יודעת, גם בנושא של בחירות מזון, כן, אני לא מדברת אפילו על אוכל עדיין, אני מדברת על, כן, על איך אני קמה. כלומר, הדבר הראשון שהרבה אנשים קמים אליו זה הטלפון, או החדשות, או ישר קמים כאילו, הילדים צריכים אותי איזה, את יודעת, איזה מצוקה הישרדותית כזאת. ואני אומרת, בואו נתרגל איזה 10 דקות שנייה, לקום לשקט. איך עושים את זה עם ילדים קטנים? כן, אולי לקום לפני הילדים אם יש אפשרות. אולי לשים לי איזה פתק חמוד ליד המיטה, שאני מסתכלת עליו, או איזו תמונה שתגרום לי לחייך. זה יכול להיות, לי יש כל מיני חפצים כאלה שאני מסדרת ליד המיטה, שעושים לי טוב על הלב. זה יכול להיות כאילו באמת במיליון דרכים. רק לא להיכנס לחדשות, או לוואטסאפ, או למשהו שיוצאים ממני איזשהו מוד תגובה. אוקיי, אז בואי תסביר לנו, מה המטרה בעצם בכזאת פעולה? המטרה היא בעצם, המוח שלנו עובד על כל מיני חלקים. עכשיו, אם אני נכנסת למוד תגובה, אז המערכת שלנו ההורמונלית מפרישה אדרנלין, קורטיזול, כל מיני הורמונים שאנחנו לא באמת רוצות שיהיו בסיסטם שלנו על הבוקר, בשנייה שאנחנו פותחות העיניים. לא בעוצמה, נכון. לא בעוצמה, זה לוקח לזה זמן לצאת מהסיסטם, אנחנו נשאר במוד תגובה במהלך הבוקר, זה לא כיף. אז ברגע שאני מתחילה את היום, לפחות להרחיק את זה, כי זה יגיע בהמשך היום, אז זה מאפשר לי להתחיל את הבוקר ביותר פוקוס, ביותר נחת, עם לזכור שנייה מי אני, מה אני רוצה היום, האנרגיה שלי תהיה יותר גבוהה, אני אתחיל את היום עם מיכל מלא פשוט, כי הוא יתרוקן גם ככה, אוקיי? כי היום ישתה את המריכל הזה. אז לפחות שאני אתחיל אותו במיכל מלא, ואז אני אוכל לפתוח את היום ברגל ימין. כי שאני ישר מפרישה את ההורמונים האלה, זה שותה לי את האנרגיה, ואני מתחילה במינוס, זה לא טוב. זה מין סוג של עצירה כזו, ואיזושהי בחירה בעצם אנחנו עושים בתוך המקום הזה. להיות, מה יכול להיות ככה? להיות בעולם שככה באתי ממנו, בוחרים איזשהו הוויה. בקצרה, אני אגיד במשפט, כי זה ממש, אפשר לעשות את זה ב10 דקות, כן, אפשר לעשות את זה ב10 דקות או שעה וחצי, אבל אם אני מקצרת, אני קוראת לזה מגף. צריך לשים מגף על הבוקר. מה זה אומר? מה זה מגף? מיינד, גוף ופוקוס. מיינד זה נגיד איזה מנטרה, או כמו שאמרתי, איזה ציטוט ליד המיטה, או משהו למיינד שלי, להשאיר את התודעה שלי רגע לא בהישרדות, אוקיי? להשאיר את התודעה שלי נקייה. יש כאלה שעושים מדיטציה, תרגיל נשימות, לא משנה. מיינד. גוף, להפעיל את הגוף. אם כבר אני רוצה הפרשת הורמונים איכותית, אז לעשות אפילו סיבובי מפרקים, מתיחות, יוגה, אימון שלם, תלוי בזמן, כן? כן. ופוקוס זה שאני, לפני שכל העולם עולה עליי, אני רוצה לשאול את עצמי על הבוקר, מה הכי חשוב לי היום? מה הכי חשוב? רגע, לפני, אני כבן אדם, מה אני רוצה להשיג מהיום הזה? ואז שאני עושה את 3 הדברים הקטנים האלה, שזה באמת קטן, כי באמת אפשר לעשות את זה בדקות ספורות, אנחנו מתחילים את היום בשליטה. מדהים. וזו תחושה אחרת לגמרי. אז אני ככה, באחד הלימודים שלי בעצם לימדו משהו שנקרא לבחור הוויות, זה מאוד מאוד דומה, זה אומר שאני בוחרת בבוקר מה אני רוצה. אני רוצה שזה יהיה יום של שמחה, של ספק, של אנרגיה, של שפע, של הכלה, ואני בוחרת את זה, ואני ככה מזמינה את הדבר הזה להיכנס אליי, ודרך אגב, טיפ ממש טוב, עם ילדים, הם לא יכולים להבין מה זה הוויה, כן? זה קצת אמורפי מדי, אז אנחנו מבקשים מהם לבחור רגשות. איזה רגש אתה רוצה שהבוקר שלך יהיה שמחה, שתהיה לך כיף, שיהיה לך סבלנות, שיהיה לך נדיבות, חברות, אז זה עובד גם עם קטנים, ואני עושה את זה ככה עם הילדים שלי. אז אנחנו נשמע עוד שיר, גם של סטיבי וונדר, ככה לכבוד היום הולדת שלו, ואחר כך נדבר על תכלס,
כאילו אז באמת, אז איך אנחנו מיישמות הרגלים חדשים, בין אם זה באמת 10 דקות האלה בבוקר, שאני רוצה עכשיו לעשות אותם אחרת, בין אם זה להוריד כוס קפה, או בין אם זה הפלנק שאני רוצה, או 10 דקות, או אני רוצה להכניס פעילות ספורטיבית לחיים שלי, שלא הייתה, וגם תספרי לנו, איך את עשית את זה? איך פתאום ספורט היה משהו שפתאום עכשיו אולי נראה לך מוזר להיות בלעדיו, או חלק אינטגרלי מהחיים שלך. אז תספרי לנו קצת על עצמך, כי ככה באמת עברת איזשהו, ככה ממה שאני עוקבת ורואה, עם נושא הספורט זה משהו שככה. אז אנחנו שוב בתוכנית תזונה יצירתית עם גלי הנדל, ושמענו את השיר Higher Ground, שזה גם כל מה שאנחנו מדברת עליו בעצם איזשהו קרקע גבוהה יותר, או אנרגיה גבוהה יותר של סטיבי וונדר, וקיבלנו מלא תגובות טובות על השידור הזה, ועל האנרגיות הטובות שיש פה, ועל החיבור המעניין, אז באמת נורא תודה לכל מי שמאזינה וצופה, ובאמת תשתפו אותנו גם בהרגלים שלכם, גם הלא טובים, אנחנו לא משטרת ההרגלים, לא נעשה לכם שום דבר, אם יש לכם, סיפרנו על השוקולד שאכלתי ללא קשר, ועדי בעבר לא הייתה עושה פעילות גופנית, אפילו שהיא ידעה שפעילות גופנית זה משהו נהדר ושכדאי לעשות. אבל זה לא קרה. אז כולנו אנשיות, ואנחנו לא איזה סופר הירוס או משהו כזה, ועדיין יש לנו מלא הרגלים לא טובים, לדוגמה אצלי זה לשתות קפאין, שכל פעם שאני מורידה אותו, יש לי פנים שבוטוקס היה קטן עליהם, אבל אני לא, כי קשה לי. אז היום אנחנו באמת מדברות אתכם על נושא של הרגלים, כי הרי אמרתי בהתחלה שכל הידע שיש לכם, ויש לכם, באמת שיש לכם, על תזונה ועל אורח חיים בריא ועל בריאות, הוא בעצם לא יוצא, הוא בעצם לא קורה בחייכם בגלל הקושי הזה של היישום, ששם בעצם נכנס הנושא של הקניית הרגלים חדשים, ואם כבר הצלחתי להביא איזשהו הרגל חדש לחיי, אז לא תמיד הוא נשאר בחיי, וזה מאוד מתחבר לתקופת הקורונה, שם נפגשנו עם חיים די אחרים, מכל מה שהנה יש לנו את האמיצה ליטל שכותבת שנה שלמה לא שתיתי זירו וחזרתי בתקופת הקורונה ולא רואה את עצמי מפסיקה. תודה ליטל שאת משתפת אותנו. על הכנות. באמת. אז תקופת הקורונה באמת הפגישה אותנו עם מלא דברים כל כך שונים ועם הצורך לעשות דברים נורא אחרת, שבעצם פיתחנו מלא הרגלים חדשים. כי לא הייתה לנו ברירה. לא יכולנו לעשות ספורט מחוץ לבית, לא יכולנו לצאת, אפילו קניות, עשינו אותם אונליין, כי כמעט כל דבר היה בעצם הרגל חדש. וזה היה איתנו די הרבה זמן. כי ככה זה נקבע לנו. אז אנחנו רוצה גם שתגידי אולי, גם באמת איזה הרגל חדש, ראיתי את השידורים שלך בוקר ב7, אז אני יודעת שזה הרגל חדש שהיה לך בתקופת הקורונה, אבל גם אולי זה הרגל חדש טוב או לא טוב שאימץ בתקופת הקורונה, וגם איך אני גורמת לדבר הזה להישאר. נניח שכן הצלחתי סוף סוף בתקופת הקורונה, כי לא היה לי עבודה וזה לעשות ספורט. איך אני משאירה את זה בחיים שלי? איך זה קורה? כן, כלומר, איך העניין ההתמדה פה? נגיד שעשיתי את זה בתקופת הקורונה, נהניתי מזה וזה הצליח לי, ונורא אני מבסוטה, ופתאום חזרתי קצת ליותר עבודה, יותר נסיעות, איזשהו עומס כזה או אחר, ויש עדיין את הילדים בבית. איך אני עדיין ממשיכה לעשות את אותו ספורט, או את אותה ארוחת בוקר טובה, או את אותו 10 דקות שאני קמה להם? איך אני משאירה את זה בחיים שלי? אחד, חשוב לא להתעלם מהשינוי הטכני. כלומר, גם אני עכשיו, שנגיד חזרו לבית ספר, אז שאלתי את עצמי, אז אני אמשיך את השידורים בשבוע בבוקר? כאילו, רגע, שנייה, איך זה עם ההתארגנות בוקר? זאת אומרת, זה מביא עלינו איזשהו שינוי טכני. גם אם מישהי התרגלה לעשות, נגיד, ספורט בקורונה, בשעה מסוימת, עם המזרון, עם הזה, אולי עכשיו היא יוצאת לעבודה, וזה לא יתאפשר. אז קודם כל צריך להסתכל על השינוי הטכני, ולשאול את עצמי, אוקיי, אם עכשיו טרפו לי את הלוז, ואני צריכה לסדר את המשבצות מחדש, וזה חשוב לי לשמור על זה, כן, צריך שיהיה חשוב, אז איפה אני משבצת את זה מחדש? יכול להיות באותו חלון, אבל אני בוחרת את זה מחדש. אוקיי, אז קודם אני אומרת, אוקיי, מה הפקתי מזה? למשל, שמחה, תחושה שטובה עם עצמי, כוח, כל אחת מה ששלה. ועכשיו, איך אני יכולה או להשאיר את זה במשבצת שזה בעיה, או פשוט להזיז משבצת? כן, כי את יודעת, זה נשמע נורא טריוויאלי, אבל מה שקורה זה לפעמים, זה לא ממש מסתדר, זה על יד. ואז מוותרים. אנחנו מתאמצות,
כדי שזה בכל זאת יקרה, וזה עוד יותר מאמץ מזה שזה גם ככה קשה, ואנחנו מתעייפות ונפסיק. וזה לא המטרה, המטרה היא שיהיה לנו קל יחסית להמשיך עם המומנטום. אז תני לנו דוגמה מה עשית עם שידורי בוקר בשבע שלא מסתדרים עם ילדים שצריכים ללכת למסגרת. כן, אז במקרה שלי באמת ניסיתי להזיז בהתחלה. להזיז את השעה? כן, להזיז את השעה ל8, ואז גיליתי, הכל היה בלייב, בעל כורחי, כן? שהבית ספר מתחיל, את יודעת, מחזירים כזה בהדרגה ב8:10. אמרתי, טוב, אז אני אשאיר את זה ב7, ואני פשוט מתארגנת עם הבוקר אחרת. אנחנו מכינים דברים מראש, הכנתי את איילה לזה שהיא צריכה לעשות דברים לבד, בזמן שאני מעבירה את השידור, ואז אני אקח אותה לבית ספר. כלומר, פשוט נערכתי אחרת, וגרמתי לזה להמשיך. אז בעצם אנחנו משתמשים בכלים של יצירתיות וגמישות. נכון. בעצם חושבים, איך אני יכולה... חייבים אגב... כן, בכל הרגל, אנחנו נצטרך את זה תמיד, כי אגב, עם קורונה, בלי קורונה, כשאני מסתכלת על טווח של חיים שלמים, אם אני רוצה להחזיק איזשהו הרגל טוב לאורך חיים, אוקיי? לא לפרויקט, כן, זה בדיוק חיים. מהות התוכנית, זה מה שאנחנו רוצים לדעת. בדיוק. איך עושים את זה? רגע, שנייה, כולם לעצור, עכשיו עדי נותנת את המאני טיים שלה, אז דממה בקהל. לאורך חיים שלמים, אנחנו חיים בגלים, אוקיי? עונתיים, חורף, סתיו, אביב, קיץ, גלים של החיים, חתונה, לידה, הריונות, גלים של גיל הילדים, כל החיים שלנו זה רצף אחד של גלים. הבעיה היא שאנחנו חושבים ליניארית, ואנחנו כל הזמן מחפשים לשמור על איזה סטטוס קוו כזה, שכל הזמן אנחנו נצליח לשמר איזה משהו, ואנחנו מתעלמים מזה שחורף וקיץ וחושך בבוקר ואור, וזה לא נכון. העובדה היא שצריך להתאים את ההרגלים שלנו כל הזמן לגל שאנחנו נמצאות בו. לפעמים זה יהיה תקופת החגים שאנחנו צריכות להתנהל באחרת, ובחופש הגדול נצטרך להתאים את ההרגלים שלנו אחרת, וחושך בחורף, ואחר כך אור בקיץ, וכל הדברים האלה אנחנו צריכות לעשות להם טוויקינג כזה, התאמות. כל הזמן. מקסים, מקסים. זה ממש, אני חושבת שאנשים לא חושבים ככה, זה בדיוק הדיסוננס, כי אנשים אומרים, אוקיי, אם אני עושה ספורט בערב, אז אני תמיד צריך לעשות אותו בערב. אם אני אוכל בבוקר פירות, אז אני עכשיו אוכל פירות, לא משנה אם זה חורף או קיץ, זה לא משנה מה. לא עובד. אז בעצם את מציעה גישה של להגיד, איך אני, הרי זה הקושי העיקרי, להשאיר את ההרגל הטוב, או הרגל חדש שסוף סוף הצלחתי, לאורך זמן. אז את בעצם אומרת שאנחנו צריכים לשנות ולהשתנות עם ההרגל. כן. מזה, לפעמים מה שהתאים לנו שנה שעברה, לא יתאים לנו יותר השנה. בגלל זה בספורט עברתי מאימונים בסטודיו, לאימונים בבית, לריצה, לעוד פעם סטודיו, וזה עדיין בסדר, כי עדיין יש לי ספורט בחיים, וכל שנה או כל תקופה שיניתי בגלל משהו, לא משנה. אז בואי תספרי לנו כזה, זה נורא מעניין. ברור שידעת שספורט זה דבר טוב ובריא, וכולם צריכים לעשות את זה, ובלה בלה בלה. ולא עשית, זה לא היה משהו שקידמת בחיים שלך. איך פתאום זה כן, אמרת, כן, טוב, עכשיו נתחיל. ואחרי שהתחלת, אמרת, טוב, עכשיו נמשיך. ואחרי שהמשכת, אמרת, טוב, בואו נעשה את זה עוד. איך עשית את זה? דווקא להמשיך, אני חייבת לומר, באיזשהו מקום היה יותר קל, במובן הזה, כי למה? כי אני רגילה לאסוף הצלחות. אז תספרי לנו מה זה, אנחנו רוצים, את רגילה למושג הזה, אבל בואי תספרי לנו מה זה, ואיך אנחנו יכולים לעשות את זה גם. בעצם, בדרך כלל החשיבה שלנו היא מאוד שלילית, נכון? אנחנו ישר רואים מה לא עשינו, מה לא עובד, נכון? מה לא הצליח. כן, נכון. וזה נשלף, כן, זה נשלף ככה מאוד בקלות. נשלף כזה, וגם זה בדרך כלל מביא שרשרת, נכון? זה, גם את זה לא הצלחתי, גם את זה, גם את זה. על אותו עיקרון, אפשר גם לייצר מומנטום חיובי. כלומר, הנה, הצלחתי את זה, ווואי, אז גם זה יכול לעבוד, והנה, הצלחתי גם פה, אז גם זה יכול לעבוד. זה פשוט דורש מאיתנו לייצר את המומנטום הראשוני הזה, את ההצלחות האלה. אז תספרי איך זה בספורט היה אצלך, מעניין. שפשוט ניקח דוגמה כזאת מהחיים. כן. אם אני זוכרת נכון, התחלתי לחפש את הפעם הראשונה, את המקום לעשות בספורט, כי שוב, כמו עם התזונה שהרגשתי מעורפלת, ככה גם הרגשתי בגוף. אני מכירה את עצמי בתור ילדה פעילה, בגיל ההתבגרות הייתי בכל מיני קבוצות כאלה, החל לא יודעת, ריקוד ועד כדורסל, הייתי בן אדם חיוני, והרגשתי שאחרי הלידות די איבדתי את זה, את החלק הזה בי, וזה היה חסר לי, כאילו היה בי כבר באיזשהו שלב געגוע כזה, שכל הזמן, שוב, כמו רעש רקע שכל הזמן הלך איתי. אז התגעגעת לתנועה?
ליכולות של הגוף, לתנועה של הגוף? כן, לחוזק. אני חושבת שזה היה עניין שהרגשתי חלשה. פשוט הרגשתי חלשה. אוקיי, ואז? ואת יודעת שמשהו במיקוד שלך, אני לא יודעת, אני מניחה שכל אחד קרא לו את זה פעם בחיים, שאנחנו מחפשים רכב, אנחנו רואים את הרכב הזה ברחוב, או שאנחנו בהיריון, אז כולם בהיריון, את יודעת, מה שבמיקוד שלנו מסביבנו. או באנרגיה. או באנרגיה. אז המחשבה הזאת רצה לי בראש כמה זמן, ואז פשוט פלייר נחת לי מול הבית, למישהי שפתחת איזה סטודיו. כן, פתחה סטודיו מול הבית שלי, כאילו המושלם, בדיוק מה שחיפשתי, כזה שזה... עם כל מיני תרגילים, שיש כל מיני שיעורים, שזה גמיש, שזה גם קצת משקולות. אז הלכת, עשית שיעור, בכיתי את נשמתי. ברור. כי זה היה קשה, ואמרתי לה, אני לא באה יותר. וזה היה באמת, לא הכרתי את עצמי, ואני חושבת שזה מזל שבכיתי, ומזל שהוצאתי את זה, כי כאילו היא דרבנה אותי בכל זאת לבוא ולהמשיך. אז זה נורא חשוב שאת מספרת את זה, למה? כי אנשים אומרים, רגע, אם אני אוכל יותר טוב, אני ארגיש יותר טוב. אם אני אעשה ספורט, אז יהיה לי תחושה טובה. הם רק מדמיינים את הדברים הטובים, את ההצלחות, אין להם מחשבה שאולי זה יהיה לי נורא נורא קשה, אולי אני אבכה, אולי אני אתבאס על עצמי, אולי, זאת אומרת, צריך, בואי נשים על השולחן, שיהיה בסיטואציה הזאת, אפשר לפגוש גם רגשות ומחשבות, ולהכיר פה דברים שליליים, שלא נעימים לי. נכון, זה קשה, ואגב, זה גם פיזי, אז תיודעת, גם זה קשה לך בגוף, גם אוכל, זה גם את מרגישה את זה בגוף. ואפרופו הצלחות, אני חושבת שזה מה שכמו הוביל אותי, אמרתי, טוב, אני רק אלך לעוד פעם אחת, אני רק אסיים את השיעור הזה, אני רק אראה איך אני מרגישה אחריה עוד אחד. וככה כל שיעור. כן. עד שהתחלתי באמת, זה לא לקח כל כך הרבה זמן, אגב. אוקיי. כאילו כבר אחרי השבוע הראשון או שבועיים, לא זוכרת, פרק זמן קצר יחסית, זה כבר הרגיש אחרת. כבר הרגשתי שהגוף מגיב. ואהבת את התחושה ורצית מזה עוד. ואהבתי את התחושה, בדיוק. וזה מה שגרם לי להמשיך. אז גם אני יכולה להגיד שאני עושה ספורט המון שנים, באמת, אני מאוד אוהבת, ויש שיעורים שאני אומרת לעצמי, בדיוק חשבתי על זה היום בשיעור, איך לדבר על הרגלים, אני אומרת לעצמי, 5 דקות הבאות אני יוצאת. אני יוצאת ב5 דקות, זה כאילו, אני מכירה את השיעור, אני עושה מלא שנים ספינינג ולא משנה, ואימונים פונקציונליים, ואני באמת, זהו, עוד ב-15 ל-15, אני יוצאת ב-12 דקות וככה אני לפעמים מושכת שיעור שלם, ובסוף מרגישה זה, למרות שזה גם בסדר להחליט שלפעמים זה יותר מדי וללכת באמצע. אז את אומרת בעצם, כי אני מרגישה, אני אגיד לך מה שדיברנו ככה על השיחה הזאת של הרגלים, אמרתי, איך אני שונאת, סליחה, לא באמת, אני לא אוהבת, את כל תעשי משהו 14 יום או 21 יום, ואז אני לא יודעת, זה מרגיש לי כמו סיסמה. מספר אגב, את יודעת? אז זה נורא חשוב שתגידי את זה, אנשים חושבים שזה נוסחה. נוסחה שחייבים. יש לי אפילו הסבר. תסבירי. הרי מה זה המספר הזה שצריך לעשות X פעמים כדי שיהיה מעגל חשמלי חדש במוח? זה אפילו לא מעגל חשמלי, אני לא אכנס שוב, לא יודעת, את בטוח יודעת להסביר ביולוגית יותר טוב ממני. אבל בכל מקרה, כשההולכה החשמלית היא יותר טובה, יותר יציבה, ההרגל יותר יציב, כי המוח כבר רגיל להעביר שם חשמל, אוקיי? ככל שההרגל יותר מסובך, כלומר, ככל שהפעולה שאנחנו רוצות להכניס לחיים שלנו, או שהיא יותר רגשית, או שהיא קשורה להרבה הרגלים אחרים, או שהיא קשורה לסט פעולות רחב, אז אנחנו נצטרך ליטרלי יותר מעגלים חשמליים במוח שיעבדו כדי שזה יקרה, ואז ניקח יותר זמן. שהפעולות פשוטות, ושזה, לא יודעת, לקום 5 דקות מוקדם יותר בבוקר, או לכתוב משהו אחרת, או כל מיני כאלה, אז יחסית נורא קל לנו להטמיע את זה, כי זה מעגל חשמלי פשוט במוח. אוקיי. אני גם מאוד אהבתי את ההתייחסות שלך לאסוף הצלחות. פשוט לא לשים איזה מטרת על סתם מרתון. אנשים עושים את זה. שמים מרתון בתור נקודה, מתאמנים לקראת המרתון, ואחרי המרתון נגמר, כאילו עד השנה הבאה. אז את בעצם אומרת, בוא נאסוף הצלחות, בוא נעשה כל פעם איזה שינוי קטן, בלי לשים מספר קסם על נוסחה ששם, רק אם אני אעשה אותה 21 יום זה יישאר. עשיתי 20,000 פעם דברים, 21 יום זה לא נשאר. אז אני לא חושבת שיש איזה באמת כאילו סוד קסם כזה. וכל פעם נאסוף הצלחות. וכל יום בפני עצמו כזה. אוקיי, ויום שלא הולך, זה גם חשוב להגיד, שיום שלא הולך לא מבטל את כל מה שהיה לי קודם, אלא הוא יום שלא הולך, ומחר יכול ללכת בדיוק באותה מידה. ואגב, זה שאספתי הצלחות, והיה לי ארסנל של כמה ימים שזה כן הלך בהם, או שכן עבד לי, זה כמו הוכחה,
של אוקיי, זה אפשרי, לא נורא, היום מתחרבש לי, אבל הנה, כבר עשיתי את זה, זה לא הולך לפח, אז אני רוצה להמשיך. נכון, אז אני אומרת הרבה פעמים עם מזון, אני בטוחה שזה גם תקף לתחום שאת מתעסקת איתו, שזה בעצם אומר, אפילו לא יום, את יודעת מה? צלחת. כל צלחת היא הזדמנות. זאת הזדמנות לאכול טוב, ואם לא הלך בצהריים, ילך לך בערב, ולא הלך לך בערב, אז מחר בבוקר. בואי כאילו תקטיני את הראייה, כי אנשים שמים את הקילוגרמים שהם רוצים לרדת, את תוצאת בדיקת הדם שהם רוצים, את בגד ים מגיל 18, זה משהו לא ריאלי לחלוטין. באמת, כאילו, אני יכולה לשאול אישה שעברה 2 ילדות, ומה המשקל האידיאלי שלכם? בצבא? אז בצבא זה היה קצת פחות רפרנס מתאים לדעתי, אז באמת לאסוף הצלחות, ולדעת שלאסוף הצלחות יהיה גם לאסוף נפילות, וזה גם בסדר, זאת אומרת, זה חלק מזה, וכל הזמן לזכור, כמו עם הגמילה שלי עכשיו משוקולד, זה להגיד, זה עובר, זה לנוע קדימה, וזה יעבור, וזה ימשיך, ופשוט התנועה הזאת קדימה, בין אם אני הצלחתי ממש מדהים, ובין אם פחות, היא זאת שתייצר אולי את ההטמעה של ההרגל לאורך זמן. עצם הניסיון הזה, עצם הכוונה, אוקיי? הרי ב10 דקות, נגיד, את הצעת לקום 10 דקות קודם ולעשות איזה מין ניפוס ליום. ואולי ב10 דקות האלה את פתאום שמעת אמא, וזה נשבר, כאילו זה נהרס. אז אספת 3 דקות בתוך ההרגל הזה. זאת אומרת, גם לא חייבים לשים את הרף מאוד מאוד גבוה, נכון? נכון. אז עכשיו בעצם את כבר עושה ספורט. בשוטף, אנחנו רואים אותך עושה ספורט. וגם אם יצאתי מהנתיב, אגב, הקורונה הזאת שיבשה לי לגמרי את הלוז, אז מצאתי את הדרכים שלי, את יודעת, כמו שאמרת, אז אני לא עושה את האימון האידיאלי שלי, אז אני עושה 5 דקות בבוקר, אז אני שומרת על תנועתיות לאורך היום, אני נשארת פעילה כמיטב יכולתי בנסיבות האלה. אז בואי ככה נסכם לקראת סיום, גם כמובן, אם יש לכם עוד שיתופים ושאלות, אתם ממש מוזמנים ומוזמנות להשאיר את זה פה בעמוד, ואנחנו גם נענה על זה בהמשך שהתוכנית תסתיים. אז אנחנו בעצם דיברנו על קודם כל להחליט עם עצמי איזה רגש אני רוצה, או איזה הרגשה אני רוצה בחיים שלי. אני רוצה יותר סבלנות, יותר קבלה, יותר אנרגיה, יותר שמחה. אולי זה בכלל לא מגיע שמחה לשום חלק של היום שלי. אולי אני לא מרגישה יעילה מספיק, אולי אני לא מרגישה מוגשמת מספיק. זאת אומרת, קודם כל להתחבר להרגשה ולרגש שאני רוצה לייצר בחיים. אפילו ביום, לא אגיד בחיים ולא בשבוע, כי זה גדול. אז, ואפילו לא ביום, אלא אפילו בבוקר. אפשר להקטין את זה עוד כדי לעבוד עם הכלי, לתרגל את הכלי. ואחר כך אנחנו הצענו לכם לעשות איזשהו דאטאבייס כזה, פשוט לרשום או מה אתם אוכלות ומה רמות האנרגיה, או מה אתם עושות לאורך היום מבחינת פעולות, שיהיה לכם איזה בסיס נתונים לסוג של ניתוח, ואז לראות מה קופץ. אולי באמת יש משהו, זאת אומרת, וואו, כל יום ב9 בערב אני אוכלת מגנום. מה זה המגנום הזה? זה מה שלקוחה ממש חכמה שלי קרא, תוכנית הפיצויים. היא אמרה, אני מדליקה לי תוכנית פיצויים, כאילו אני שמה לי טלוויזיה ואוכלת מגנום. אז אולי במקום הזה אני מגלה שאני עייפה. אולי בבוקר אני מגלה באמת שאני קמה לאיזה מין, כמו שנשים אומרות, נבוט על הראש, כאילו 200,000 משימות בלי ספייס. או זה, ואם לא קופץ משהו, אז לבחור אולי באמת את הבוקר, כמו שעדי הציעה, כדי שהוא יהיה הספתח לאנרגיה הטובה של היום, ולהכניס שם איזה ניסיון להרגל חדש. אני אפילו לא רוצה להגיד הרגל חדש, כדי לא לשים את הרף הצלחתי, לא הצלחתי. בחירה של להתחיל בטוב, את יודעת, אני אפילו בהתחלה לא קוראת לזה הרגל, פשוט להתרגל ללהתחיל בטוב את היום. אוקיי, ואז בעצם אני עושה איזה שינוי, ואז אני, מה שעדי הציע זה לאסוף הצלחות, זאת אומרת, לעשות את זה יום ועוד יום, ולראות שזה הצליח עכשיו יומיים, ואולי יום אחד קצת פחות, ויום אחד זה נתן לי הרגשה מדהימה, ויום אחד זה נתן לי הרגשה סבירה, ויום למחרת לתקן, ויום למחרת, זאת אומרת, לאסוף לי ככה כל פעם עוד ועוד, עד שבעצם אני כבר באמת רואה שהדבר הזה לא ב-21 יום, או לא זה, גם שווה לי להמשיך, וגם זה כבר נהיה בסיסטם שלי. אני לא חושבת כל פעם על איך ולמה ומה ומתי וכו', אני פשוט עושה. נכון? משהו כזה. נכון. מעולה. והדבר האחרון זה ההתחשבות בגלים של החיים ושל העונות. נכון. וממש לעשות את זה במודע, ועכשיו אנחנו בשיא של מלא שינויים כמעט משבוע לשבוע. בגלל כל מה שקורה עכשיו. משעה לשעה, בואי, משעה לשעה. יש בית ספר, אין בית ספר, יש בית ספר מחוטא, אין בית ספר, יש ביום.
אז אני ממליצה ממש כל סוף שבוע להתארגן מנטלית על כל הדברים האלה לקראת שבוע הבא. עכשיו אנחנו ניכנס לחודש חדש שביוני, אז לעשות את זה עוד פעם. כאילו, לקחת בחשבון שזה משהו דינמי, גמיש. מדהים. שאפשר להתאים אותו. מדהים. אז לסיום אני רק אגיד שפעם למדתי בשמניזם של אנשים יש את היכולת הזאת באופן טבעי. כי הם יולדות, ויש להם מחזור, ואין להם מחזור, והם בגיל כזה ובגול פוריות, וזה נראה לגברים שהם מאוד לא החלטיות, כל הזמן משנות את דעתם, אבל בעצם הם מאוד מורגלות בשינוי. אז הנה לכם, כל הנשים שצופות, אתם מורגלות בשינוי, וזה יהיה לכם הרבה יותר קל ממה שחשבתם. אני רוצה להודות לעדי מאורסיסו, שהיה לי איתה כיף ממש, ואנרגיות טובות, באהבה, אנרגיות טובות ומעולות, ובאמת לאחל לכם חזרה טובה, הרגלים טובים, ומלא מלא בריאות וכיף. אז תודה, עדי. תודה. ביי ביי לכולם. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון.